מה זה בעצם UX? מה ההגדרה שתוכלו להשתמש בה אם אתם רוצים להיות מעצבי UX, או סתם רוצים להבין מה זה? שלום, אני רם, רד אינטראקטיב, והיום אני אספר לכם מה זה UX, איפה זה נמצא בשרשרת המזון, ומה אתם יכולים לצפות מבן אדם שאומר שהוא מעצב UX, מה הוא יכול לתת לכם, ומה אתם יכולים להרוויח מהשירות הזה, או מהבן אדם הזה שעובד אצלכם בחברה. מי שטבע את המושג UX נקרא דון נורמן, והוא הגדיר את המונח UX או User Experience כמכלול ההיבטים של האינטראקציה של משתמש הקצה עם החברה, השירותים שלה והמוצרים שלה. למעשה, מי שעושה UX אחראי לכך שיהיה תהליכים הכי קלים ופשוטים, חוויה של שימוש שהיא נוחה בצורה מקסימלית כדי להשיג יעדים עסקיים מתוך האינטראקציה הזאת. וצריך להבין את שני החלקים של המשוואה. החלק הראשון מדבר על קלות השימוש, שהיא אחריות הראשונה של המעצב של ה-UX, והאלמנט השני זה הנושא של הישגים עסקיים, המרה. התהליך שאנחנו עוברים כמשתמשים צריך לייצר המרה. המרה יכולה להיות ללמוד משהו חדש, לקנות מוצר, והמרה יכולה להיות לעשות לייק למישהו. כל הדברים האלה צריכים להיות טבועים בתוך חוויית המשתמש. אבל ההגדרה הזאת היא הגדרה מאוד מאוד רחבה, והיא לא מסבירה לנו בצורה מאוד חדה מה בן אדם, מעצבת, מעצב, שעוסקים ב-UX אמורים לעשות, ומה אנחנו אומרים, איזה תוצרים אנחנו אמורים לקבל אותם. כדי להסביר לכם מה אמורים לעשות אנשי ה-UX, אני רוצה קצת לעשות זום אאוט ולהבין את התהליך של פיתוח מוצר, של שרשרת המזון הזאת שאנחנו קוראים פיתוח מוצר בתוך חברה, ואני מתמקד בעיקר בחברה טכנולוגית, אבל התפקידים האלה הם די נכונים, אפילו אם החברה היא לא טכנולוגית במיוחד. בכל חברה, תהליך של פיתוח מוצר כרוך בשיתוף פעולה בין המון אנשים שונים. זה יכול להיות שיווק. ומחירות, ואנשי R&D, אנשי פיתוח, מתכנתים, מעצבים, מאפיינים, מנהלי פרויקטים ומנהלי מוצרים. כל האנשים האלה ועוד הרבים שונים תלוי בסוג החברה, משתתפים בתהליך של פיתוח המוצר. אבל יש שלושה שחקנים מרכזיים שמשתתפים, שבעצם מניעים את התהליך של ה-UX. הבן אדם הראשון שאני רוצה לדבר עליו בשרשרת המזון של יצירת המוצר, הוא מנהל המוצר. הוא כמו, אם אנחנו חושבים על קולנוע, המפיק של הסרט. הוא אחראי על המוצר מתחילתו ועד סופו. כמו המפיק, הוא אחראי על התקציב, על מישהו שיכתוב את התסריט, על במאי, לזכור במאי. ובסופו של דבר הוא אחראי שהסרט הזה יעשה כסף בקופות. אותו דבר מנהל המוצר, הוא אחראי להוביל את התהליך לכל אורך הדרך, ולבסוף לוודא שהמוצר שלנו יעשה כסף. כדי לעמוד בתפקידם, מנהלי המוצר צריכים להבין שני דברים מרכזיים. הדבר הראשון שהם צריכים להבין זה את הטכנולוגיה. הרבה מקרים הטכנולוגיה מכתיבה לנו מה אנחנו יכולים לעשות, מה ההזדמנויות שלנו בשוק. ולכן המנהל המוצר חייב להיות בן אדם שלפחות מבין מה הטכנולוגיה יכולה לעשות. הדבר השני שמנהל המוצר צריך להבין, הוא צריך להבין את השוק. זה אומר בעצם שלושה דברים. הוא צריך לראות מי המתחרים, להבין מי הם המשתמשים, ומתוך המשתמשים והמתחרים להבין מהן ההזדמנויות שעומדות לנו בשוק. התהליך הזה של להבין גם את המשתמשים וגם את המתחרים ולהבין את השוק והטכנולוגיה, תהליך נמשך. מנהל המוצר לא עושה אותו לבד, אבל התפקיד של מנהל המוצר לא מסתכם בהבנה, כי החלק השני, החשוב ביותר של מנהל המוצר, הוא לגרום לדברים לקרות. וכדי שדברים יקרו, מנהל המוצר צריך לנסח ולתקשר את מה הוא רוצה שיהיה במוצר. כדי לתקשר את מה שמנהלי המוצר צריכים להעביר, הם כותבים בדרך כלל מסמך אפיון, או בלעז PRD, שזה Product Requirement Document. ה-PRD הוא בדרך כלל מסמך ארוך, והוא מכיל הרבה דברים, אבל שלושה דברים מרכזיים. הוא מכיל את הדרישות הטכניות, את הדרישות הפונקציונליות, והכי חשוב, את הסיפורים. הדרישות הטכניות מתעסקות עם
מה המגבלות שלנו, כמה מהר זה, כמה משתמשים בבת אחת, זה הולך בעיקר לאנשי הטכנולוגיה. הדרישות הפונקציונליות זה מה המוצר הזה יכול לעשות. הוא יכול לשלוח אימייל, הוא יכול לקשר בין אנשים, הוא יכול לצלם, הוא יכול לסרוק, כל מיני דברים שהמוצר יכול לעשות. הסיפורים לעומת זאת מתארים מה עובר על המשתמש, איזה תסריטים יכולים לקרות. לדוגמה, המשתמש יכול לקבל מייל ולכתוב מייל חזרה. זה סוג של סיפור. הוא שם אותנו בקונטקסט לא של פונקציונליות, אלא של צורך שבסופו יש טרנזקציה, שבסופו יש משהו שקורה שמביא תועלת למשתמש. והטרנזקציות האלה, הסיפורים האלה, הם הלב של תהליך ה-UX. וכאן אנחנו מגיעים אל מעצבי ה-UX. מעצבי ה-UX אחראים על לספר את הסיפורים שהם מצויים ב-PRD. וכדי לעשות את זה, הם גם צריכים להבין הרבה יותר לעומק איך לספר את הסיפורים. ובעצם העוגן של ההבנה הזה מתחלק לשני מחקרים שאחריות מעצב ה-UX לעשות. המחקר הראשון ואולי החשוב מכולם, זה מחקר המשתמשים. מעצב ה-UX הוא הנציג של המשתמש בכל התהליך הזה. הוא צריך להבין את המשתמש. הרבה מאוד משתמשים במילה אמפתיה. להיכנס לראש של המשתמש ולהבין מה נקודת המבט שלו, מה הוא רוצה להשיג ואיך הכי פשוט לא להשיג את זה ואיך הוא יראה בפעולה שאנחנו רוצים שהוא יעשה את הערך הגדול ביותר. החלק השני של המחקר מתייחס למחקר המתחרים. זה נכון שמנהל המוצר אחראי על מחקר המתחרים ובעצם מנהלת המוצר יכולה להביא את רוב המידע הזה, אבל מעצבת ה-UX מסתכלת על זה בעיניים אחרות, בעיניים של איך אנשים אחרים במקומות אחרים, לא דווקא בדומיין שלי, פתרו את הבעיות שאני עומד, את בעיות השימושיות שאני עומד בהם, ומסוגלת לקחת את הקונספטים האלה ולהעתיק אותם. וזה מאוד מאוד חשוב להבין שאנחנו לא חייבים כבר להמציא את כל חוויית המשתמש מההתחלה, אנחנו יכולים להישען על הרבה מאוד עבודה שנעשתה לפנינו. ולכן התפקיד של מעצב ה-UX הוא להיות הנציג של מה שקורה עכשיו בשוק מבחינת שימושיות. ואחרי שנוצרת תשתית של הבנה, מה שנותר לעשות זה לספר את הסיפורים. לספר את הסיפורים יש הרבה דרכים, וזה גם משתנה בין מוצר למוצר. זה יכול להיות וייר פריימים, תרשימים, זה יכול להיות פשוט סטורי בורד שמתאר מה קרה, זה יכול להיות פרוטוטייפ, שמציג איך זה יעבוד בהמשך. בכל מקרה, העבודה של איש ה-UX זה להתייחס לכל התהליך, להסתכל מאיפה אנחנו מתחילים את התהליך ואיך הוא מסתיים בהצלחה. לבחון את הנושא של השימושיות ושל התהליכים שהאפליקציה שלנו צריכה להוביל, ולוודא שהתהליכים האלה הם נעימים ביותר, יעילים ביותר ורווחיים ביותר. ובעצם התוצר שלו הוא לשים את ההגדרות הראשוניות שהיה לנו במסמך האפיון אל מול העיניים של אנשים. אחרי שסיימנו לתכנן את כל האפליקציה, את כל המערכת, ולפחות את רובה, אנחנו יכולים להעביר את המושכות לאנשים שממש מעצבים את זה. לאנשי ה-UI. אנשי ה-UI אחראים על איך שהמוצר הזה ייראה. הם אחראים על העיצוב החזותי. בנוסף, הם אחראים על הטיפוגרפיה. ולוודא שיש המשכיות, קונסיסטנטיות, בין מסך למסך. אנשי ה-UI מהווים את קו ההגנה האחרון שלנו. עכשיו, כשהדברים צבועים ומועמדים בצורה מוקפדת, עולים הרבה מאוד ניואנסים שחייבים לוודא אותם, ואנשי ה-UI מסתכלים על זה דרך העיניים, המשקפיים של מישהו שנמצא בסוף התהליך וצריך לארוז את המוצר למצבו הסופי. ולכן הם עוזרים לנו לוודא שהאיכות שלנו, של המוצר, היא מתאימה והנוחות של המשתמש תהיה מרבית. הרבה אנשים גם מתבלבלים בין התפקיד של ה-UI ושל ה-UX, גם בגלל שזה אנשים שהם לפעמים חולקים מיומנויות דומות, כמו מיומנויות של עיצוב, ולפעמים בארגונים מסוימים אותו בן אדם עושה גם UX וגם UI. אבל התפקידים הם שונים מאוד, מבחינת הדרישות של התפקיד. כיוון שאיש
UX או אשת UX צריכים לפתור בעיות, צריכים להסתכל על התהליך כולו, ולא חשוב להם כמה יפה זה או כמה זה מועמד נכון. חשוב להם שההיררכיה של האינפורמציה תהיה נכונה ושהפתרונות הממשקיים יהיו מוצלחים וקלים. המעצבים, אנשי ה-UI, אמונים על האסתטיקה, על לראות שהדברים יושבים כמו שצריך, שהפרופורציות נכונות והדברים הם מקצועיים והגימור גבוה. ולכן הרבה פעמים צריך תכונות אופי שונות, ולהרבה פעמים מישהו שהיה בעברו מעצב UI או מעצבת UI, עושים את המסע הזה אל עבר ה-UX, ואנשים שהיו פעם מעצבי UX עושים את המסע הזה לעבר מנהלי מוצרים. אני מקווה שעזרתי. תרשמו לערוץ יוטיוב שלנו, אנחנו משחררים סרטון כל יום רביעי, ותכתבו לי אם אתם רוצים שאני אדבר על משהו, ולהתראות.